כשאתם שומעים את המילה חלבון, חושבים מיד בשר, טעיתם לא נכון. בכל תא בגופכם ישנם חלבונים גדולים, בינוניים וגם ממש קטנים. החלבון מורכב ממולקולות קטנות הנקראות חומצות אמיניות. הן מחוברות כך בו הן לעכב, הקשר ביניהן יכול להסתובב. אם אתם רוצים לדעת יותר, הסקיטו לי והספר. חומצות ישנן 20, ממש כמו אותיות, משליח RNA, הינן מתורגמות. על כל זה אחראי אדון הריבוזום, מתורגמן טבעי, עובד לילה ויום. רצף החומצות מהן חלבון מורכב, קובע תפקודו מהלב ועדיו, מכילו בחובו הרבה מידע מבני, ושמו המדעי הוא מבנה ראשוני. אם אתם רוצים לדעת יותר, הסקיטו לי והספר. כשחלבון נוצר, כך עוד תחרות עוד, נוצרים סלילים, משטחים ולולאות, ואלו בתורם מתחילים להתקפל למבנה תלת מימדי, מבלי להתבלבל. אותו מבנה סבוך פוגש בחבריו מגוון של חלבונים שנקשרים אליו, וכך עוברים מיני אותו תוך תאים, תהליכים רבים שאיננו רואים. אם אתם רוצים לדעת יותר, הסקיטו לי והספר. יש סוג של חלבונים הנקראים אנזימים, תפקידם לקטלז תהליכים כימיים, חיתוך של חלבונים, ניטרול של רעלים, עיבוד של סוכרים, בזה הם מעולים. חלבון מסוג אחר נקרא הוא שפרון, עוזר הוא לאחיו להתקפל נכון. אך אם חלבון נכשל והתקפל עקום, נשלח הוא לפירוק של הפרוטאזום. אם אתם רוצים לדעת יותר, אז תיתו לי ואספר. אם אתם רוצים לדעת יותר, הסקיטו לי ואספר. שמעתם כאן היום סיפורו של חלבון, ובלי ששמתם לב למדתם המון. כיצד חלבון מורכב ומה הם תפקידיו, איך הוא שולט בתא ובתהליכיו. עם השיר ארוך הנה אני מתנצל, כשמדברים מדע אני קצת משתולל. אך אם הפקתם קצת שמחה והנאה, אני בטוח שאם היא תהיה גאה. אם אתם רוצים לדעת יותר, אמרו ואיך טוב שיר אחר,